נשמה זכה וצחורה לבית דין של מעלה לדין הגיע וחיכתה על כל מעשיה לקבל שכרה אבל לא נעול השער הצדיק ייאלץ לסבול אוצר שהיכה יהודי בסערה ולא ביקש מחילה חורצים מדינות שחור משחור בין שתי ברירות עליו לבחור גיהנום או לחזור בגלגול להתגלגל חלילה אוי כמה עצוב לעולם השפל לחזור שוב מי יודע אם יזכה לתקן את הקלקול המלאך בו תופס ומתחיל לצעוד לגיהנום הדרך ארוכה הבימות החום צורב ומבקש די אני לא מסוגל עדיף לי כבר לחזור לעולם לחיות עוד פעם אבקש אולם אנא מכם שאזכה לתקן ולא אכשל הרי אם ייוולד בלי ידיים לא אוכל להכות יהודי אפיים והוריי יראי שמיים ישראל לחיים הם בוודאי ידאגו לכל צרכיים ככה שוב לכאן נקייה טהורה ביקשה הנשמה בדמעה מרה כך קבעו בבית דין שיהיה גבעה שואלת הנשמה מלב נשבר וקמנו אבא בשמיים אמור רק מדוע אבל למה ומדוע אינה שיהיה ליהודי טוב למרות שחולפים זמנים קשים בלי סוף כן ילדי תודד בנחמה חזק רוחך יש לך על מה אתה אהוב כבן יחיד אצל השם צורך אמן כי זה הכי טוב ערב שבת ליד הנרות בוכה כל כך בדמעות מרות לחבוק כבר בין כמה ימיך קל לכך צערה וסבלה קראו את הלב כל קרוביה חיכו בכאב התקבלו תפילותיה ותזכה לקבל כבר ילד זר גם בעלה הרבה בתחינות תורה ומצוות בכל פינות להשאיר לו כאן קדיש לנשמה הבטיח שהיא יבשה בילד יזכור זאת תמיד כל ימי חלד ואת הילד יקדיש כל כולו רק לתורה בשמיים ענו לזעקתה יכול לסבול את מועקתה ילד השם ישמור נולד לו בריא התינוק הקטן בוכה
שואלים ההורים מלב נשבר וקמנוע. אבא בשמיים תבוא רק מדוע, אבל למה ומדוע אינה שאלה ליהודי טוב, למרות שחולפים זמנים קשים בלי סוף. כן הורים יקרים התעודדו בנחמה, חזקו מוכחם יש לכם אמה, אתם אהובים כבן יחיד אצל השם, צורכם האמינו כי זה הכי טוב עבורכם. בחצר החדר ביום נאה משחקים הילדים, הלב משתאה, שמחת החיים מהפנים הזכות מאירה באט, ללא דאגות מתחרים ביניהם, כה נחמד לבחון את פניהם. המבט נופל על ילד בודד שיושב בצד, מכונס לבד לגמרי כפוף, עיניו כבויות צהר אפוף, מביט בתשוקה על חבריו, לא מסוגל לרוץ עם כולם, רוצה כל כך כבול אולם, לילד המתוק חסרות ידיים מעברה. ניסיונות עוברים זקן וצעיר, לא תמיד חשוך, לא תמיד סגריר, השמש אכן בשבילך עוד תזרח, באות לך צרות קלות או קשות, קבל באהבה מבלי להקשות, יגיע היום שתבין גם ללא שתדרח. הרי נוולד בלי ידיים, לא אוכל להכות יהודי אפיים, והוריי יראי שמיים ישראל לחיים, הם בוודאי ידאגו לכל צרכיים. אוי ככה שוב לכאן נקייה טהורה, אוי ביקשה נשמה בדמעה מרה. כך קבעו לבית דין שיהיה גבעה, שואלת הנשמה מלב נשבר וקנוע, אבא בשמיים אמור רק מדוע, אבל למה ומדוע אינה שאלה ליהודי טוב, למרות שחולפים זמנים קשים בלי סוף. כן יביא להתעודד בנחמה, חזק רוחך יש לך על מה, אתה אהוב כבן יחיד אצל השם, צורך אמן כי זה הכי